שלום. הדגל הזה הוא אחד הסמלים הכי מוכרים של הקונפדרציה, דרום, במלחמת האזרחים של ארצות הברית, ובהמשך הפך להיות בכלל סמל של הדרום בארצות הברית. מה שלא תמיד ידוע ומודגש, זה שבעצם הדגל הזה הוא לא הדגל של מדינת הקונפדרציה, שהתקיימה בין 1861 ל-1865, אלא הוא למעשה דגל הקרב של כמה יחידות צבאיות של הדרום במלחמה. וגם בתוך זה יש הרבה משתנים וגרסאות. דגל כזה שהולכים איתו בשדה הקרב הוא חשוב מאוד בתקופה שעליה אנחנו מדברים. כשיש הרבה רעש בשעת הקרב, כמובן בעידן שאין בו מכשירי קשר, הדגל משמש מעין תמרור לחיילים שעוזר להתמצאות בשטח, איפה נמצאת היחידה שלהם או לכל הפחות הצד שלהם בלחימה. חייל שנושא את הדגל בעצם מראש מוכן לאיזושהי הקרבה מאוד גדולה. הוא לא ממש יכול להשתמש ברובה, אולי באקדח אם במקרה יש לו, אבל גם זה משהו שקשה להניח שיתקיים, כי בדרך כלל צריך את שתי הידיים כדי להחזיק את המוט של הדגל. מקסימום אפשר להשתמש במוט של הדגל כמו איזו עלה, אבל גם זה די מסורבל. יש איזו כיתה קטנה של חיילים שתפקידה לשמור על הדגל ועל מי שנושא אותו. אז איך נוצר הדבר הזה שיהפוך בהמשך לסמל כזה? אפשר לומר שזה שילוב של כמה תהליכים. סוף 1860, יום שלישי, 6 בנובמבר 1860, בחירות לנשיאות בארצות הברית. הפעם הרביעית בסך הכל שבחירות לנשיאות נערכות במשך יום אחד. החל מ-1848 נקבע שהבחירות לנשיאות יערכו ביום שלישי שאחרי יום שני הראשון של חודש נובמבר. כלומר, אם הראשון בנובמבר יוצא ביום שלישי, אז הבחירות יערכו בשמיני לחודש, כמו למשל ב-1864 או 1892. אז אברהם לינקולן נבחר. בדרום בעיקר מתגברת עוד יותר איזו תסיסה שהתחילה הרבה קודם. על זה נרחיב יותר בסרטים הבאים אני מקווה. וב-17 בדצמבר 1860 מתכנסת ועידה בדרום קרוליינה. ומחליטים פה אחד על פרישה של מדינת דרום קרוליינה מהברית, ארצות הברית. ויליאם פורצ'ר מיילס, במקור יליד דרום קרוליינה, מגיע לוועידה על תקן של ציר. באותה תקופה הוא כבר דמות יחסית מוכרת, בעברו ראש עיריית צ'רלסטון, עיר חשובה בדרום קרוליינה, ואחר כך חבר בית הנבחרים, אחד מבתי הקונגרס האמריקני. ושם בוועידה הוא רואה את הדגל הזה. עכשיו, הדגל הזה כולל אלמנטים שמסמלים את דרום קרוליינה, הסהר והדקל הקטן. הסהר הוא כי היה איזשהו דגל מקומי מימי מלחמת העצמאות האמריקנית שכלל את הצורה הזו, כנראה כי כשחיילים שלחמו באזור נגד הבריטים הצמידו לכובעים שלהם משהו בצורה של סהר. הפלמטו, סוג של דקל, הוא עץ שגדל באזורים האלו, מופיע גם על החותם של דרום קרוליינה, ומקושר גם כן למלחמת העצמאות של ארצות הברית, מכיוון שהכוחות המקומיים השתמשו בו לבניית ביצורים באזור נגד הבריטים. בהמשך, במאה ה-20, הוא גם קיבל מעמד של סמל רשמי של המדינה. הכוכבים, 15, מסמלים 15 מדינות שיש בהן עבדות. אלה האזורים בגוונים של האדום ובצהוב. זה משמעותי להקשרים היסטוריים רחבים יותר שנגיע אליהם בהמשך. מה גורם לפרישה מהברית? אולי גם למלחמה עצמה באיזשהו מקום. אז ויליאם פורצ'ר מיילס רואה את זה ועושה דגל חדש. הוא מוריד את הדקלון ואת צורת הסהר ומשנה את הזווית של הצלב כך שיהיה אלכסוני. הדקל והסהר הם סמלים של דרום קרוליינה, אז זה הגיוני שרוצים ליצור מכנה משותף רחב יותר. גם אם בשלב הזה עדיין לא בדיוק ידוע מה תהיה צורתו הסופית. גם השינוי של הזווית של הצלב הוא כדי להרחיב מכנה משותף מסיבות דתיות. מבחינתו של פורצ'ר מיילס, שהצלב בצורה האלכסונית זה פחות מתקשר לדת או רק לדת,
אלא גם יותר לסימבוליקה הרלדית, כלומר של שלטי אצולה, מגינים וכיוצא בזה. בשדה ההרלדי, הליבה דה מיילס, הצלב האלכסוני משמעו כוח והתקדמות, קדמה. ה-X הזה שבמרכז, הצלב הזה, מכונה צלב סנט אנדרו. אפשר לראות את זה למשל בדגל סקוטלנד. אנדרו הוא הקדוש המגן של סקוטלנד. לפי האמונה, אותו אנדרו ביקש להצלב בפוזיציה הזו דווקא, כדי, לשיטתו, לא לפגוע בקדושה של צליבה באותה תנוחה כמו ישו. ככל הנראה, זאת לא הייתה הכוונה בעיצוב אותו דגל קרב מארצות הברית במאה ה-19, אבל ההתייחסות לזה כצלב סנט אנדרו נשארה, כנראה כי זו פשוט צורה מוכרת. פורצ'ר מיילס רוצה שהסכסוך הזה לא יקבל דגש דתי, ושכמה שיותר אנשים יוכלו להתחבר לסמל הזה, חדש שלו. כזכור, ארצות הברית ארץ של מהגרים, יש לא מעט קתולים, שם אירלנד, פה ושם גם ילידים שהם לוקחים חלק במאבק, וגם יהודים, גם יהודים. פורצ'ר מיילס עצמו הוא בעל שורשים הוגנוטיים, זאת אומרת אותו זרם פרוטסטנטי שמוצאו בצרפת. ומכיוון שהוא אדם משכיל למדי, אנחנו רשאים להניח שהוא יודע דבר או שניים על רדיפות וסכסוכים על רקע דתי. סביר שהוא שמע על מלחמות הדת בצרפת של המאה ה-16, ובכלל זה גם טבח יום ברטולומיאו הקדוש. הצבעים כנראה לקוחים מאותו הדגל הזה שראינו, כלומר מהדגל הזה, ובהתייחס לדברים שמיילס אמר, כנראה על דגל אחר שהצבעים האלה הופיעו בו, סביר שעל דגל הקונפדרציה הראשון, של הדגל הזה, הוא מצביע על כך שהם מייצגים אומץ, גבורה, זה האדום, טוהר, לבן ואמת, חול. הכוכבים הם מדינות, אבל לא תמיד באותו המכנה המשותף. באותו דגל שמיילס ראה בוועידת הפרישה של דרום קרוליינה, ושנתן לו את ההשראה לעצב את הדגל שלו, כוכבים מייצגים את המדינות שיש בהן עבדות, 15. כאן צריך רגע לעצור ולהעיר משהו, אולי חשוב. הרי אחד הוויכוחים המרים ביותר בהקשר למלחמה הזאת, שנמשך בעצם עד היום, הוא למה היא פרצה והאם לעבדות יש חלק בכך. עכשיו, כזכור, כולנו היסטוריונים, אז כאשר אנחנו מסתכלים על זה כתיעוד היסטורי, זה נותן לנו איזשהו מושג על הלכי הרוח של לפחות חלק מהאנשים. היו גם דגלים נוספים ברחבי הדרום עם 15 כוכבים, מייצגים 15 מדינות עבדות, בעיצובים שונים. לפחות אחד מהם, לפי הדגם של הדגל העיקרי שלנו כאן, זאת אומרת, הדגל הזה, וזהו דגל הקרב של הגנרל לויד טילמן. הנה אפשר לראות כאן 15 כוכבים. וזה משהו שאומר, העבדות כן הייתה חשובה בהיבט של פרישה מהברית והתהוות הקונפדרציה. לויד טילמן, דרך אגב, נהרג במלחמה בקרב צ'מפיונס היל ב-16 במאי 1863. עכשיו, הרבה דגלים בעיצוב הזה, כלומר, דגל הזה, היו בעלי 13 כוכבים. עכשיו, השאלה שמיד עולה כאן היא מה הם מסמלים. כי מדינות של עבדות היו 15, ומדינות בקונפדרציה אנחנו יודעים שהיו 11. התשובה לכך היא שמדובר ב-11 המדינות של הקונפדרציה, פלוס קנטקי ומיזורי. זה מעלה מיד את השאלה למה קנטקי ומיזורי כן, ושתי מדינות העבדות הנוספות, מרילנד ודלוור, לא. התשובה ככל הנראה תלויה בהתפתחויות ההיסטוריות של התקופה. דלוור בכלל הצביע נגד פרישה בינואר 1861. גם מרילנד נמנעה מלפרוש, גם בעזרתו הספק חוקית של אברהם לינקולן. לעומת זאת, בקנטקי ובמיזורי היו כוחות מספיק חזקים ומספיק נחושים כדי ליצור גופים שהטענו שמייצגים את המדינות האלה, והם הכריזו על פרישה, ושתי המדינות היו מיוצגות בקונגרס של הקונפדרציה. אבל בפועל זה בעיקר היה על הנייר, ולא הייתה לזה הרבה משמעות בשטח.
גם רוב הזמן לקונפדרציה לא הייתה נוכחות צבאית במקומות האלה, והיא לא שלטה שמה. שהמספר המקובל של מדינות שהיו חברות בקונפדרציה הוא 11. אני מקווה שנוכל להרחיב על זה באחד הסרטונים הבאים. עכשיו, עד עכשיו דיברנו בעיקר על הדגל עצמו, עכשיו ננסה להכניס אותו יותר להקשר ההיסטורי של התקופה. תחילת הקונפדרציה. בפברואר 1861 כבר יש קונפדרציה ואנחנו עדיין לפני תחילת המלחמה. פורצ'ר מיילס מתמנה ליושב ראש ועדת הדגל והחותם. הוא רוצה שמה שהוא ייצב, הדגל הזה, יהיה הדגל של הקונפדרציה, והוא גם הציע את זה בסביבות המחצית הראשונה של 1861, כשהקונפדרציה מתהווה כאיזשהו ארגון מדיני. אבל ההצעה שלו נדחית, ובמקומה מקבלים את הדגל הזה. כאן עם 13 כוכבים. קיים גם בגרסאות של 7, 9 ו-11 כוכבים, לפי שלבי ההתפתחות של הקונפדרציה כאשר נוספו אליה עוד מדינות. מכאן העניינים מתפתחים בשני קווים מקבילים. אחד, הדגל הזה סבל כבר מלידתו מאיזושהי פגיעה מובנית בפופולריות בגלל הדמיון שלו לדגל של ארצות הברית, האיחוד, שזה אותה צורה בסיסית כמו שמכירים היום, רק עם פחות כוכבים, כי היו פחות מדינות באיחוד, ועם כמה אפשרויות לסידור שלהם. שניים, לדמיון לדגל ארצות הברית והאיחוד, הייתה גם השלכה פרקטית בשדה הקרב. המלחמה פרצה ב-12 באפריל 1861. די בתחילת המלחמה, מפקדים של הדרום, באזור המזרחי יותר של הלחימה, טענו שהדמיון הזה עלול ליצור, ואולי כבר יצר, בלבול מסוכן בשדה הקרב, מכיוון שעד אז דגל הלאום, נכון לאז, של הקונפדרציה, שימש גם בשביל הפונקציה של דגל קרב. ואז הדגל שלנו נכנס לפעולה כדגל קרב, לקראת סוף 1861. בהתחלה כנראה יותר באזור המזרחי. אז מה בעצם הפך אותו לסמל תרבותי חשוב כל כך, גם הרבה שנים אחר כך? קודם כל חשוב להגיד שזה תהליך שהתחיל בעצם עוד תוך כדי המלחמה. הדגל הראשון של המדינה היה לא פופולרי בעיני לא מעט אנשים, ודגל הקרב הזה הרוויח מכך. כשנכנס לשימוש בקונפדרציה דגל מדינה חדש, הוא כלל בתוכו את דגל הקרב שלנו כפרט. גם הדגל השלישי והאחרון של הקונפדרציה, דגל המדינה, כלומר, שמר על המרכיב הזה באופן כללי, בדרך כלל בצורת ריבוע, למרות שרשמית הוא היה צריך להיות בצורת מלבן שם. הדגל השלישי נראה ככה, כי היה חשש שהדגל הקודם ייתפס כדגל לבן שמסמל כניעה, אז הוסיפו את הפס האדום. סיבה אפשרית שנייה למעמד של אותו הדגל הזה, היא שבעוד שהקונפדרציה כארגון בסופו של דבר נכשלה בעצם ובטלה מן הארץ, הדגל הזה נשאר כמשהו שמסמל גם ניצחונות בשדה הקרב, וגם בין אלו שמלכתחילה מתבוננים בו באהדה, תעוזה, אומץ לב ואבירות. ונרחיב על כך, אני מקווה, באחד הסרטונים הבאים. תודה.